היי, היום אני רוצה להדגים לכם איך יוצרים אנימציית הליכה בפולופט, כמו האנימציה שכאן. מוכנים? אז בואו נתחיל. אני אפתח דף חדש בבלנדר, אני הולכת ל-Add, Curve, Circle, נבחר מעגל, אני אגדיל אותו ב-S, על המקלדת, ועכשיו אני רוצה ליצור מין מסלול הליכה, כן, מסלול שאני רוצה אחר כך לחבר את המודל שלי על המסלול. אז אני אלך ל-Add, אני אבחר Empty. Empty זה כמו, זה בעצם אובייקט, אבל זה אובייקט שלא רואים אותו, הוא ריק. הוא נמצא, אנחנו רואים אותו על המסך, אבל אחרי רינדור לא רואים אותו בתוצאה הסופית. אז הוא בעצם מין אובייקט שעוזר לנו, אובייקט עזר. אז אני אבחר את ה-Plane Access, ויש לי כאן באמצע את ה-Plane Access. עכשיו אני רוצה שהוא יעקוב אחרי המעגל, שהוא בעצם ילך בתוך המעגל. אז אני, עכשיו אני אבחר אותו. ואני אלך לקונסטנט, כאן מימין, לוחצת כאן, ואני אבחר בפולופט. כאן יש כאן פיפטה, פיקר איי, איי פיקר, אני מסמנת את המעגל, ועכשיו אני חיברתי את האמפטי אל המעגל. שימו לב, אני רוצה לעשות אנימציה, אני נלחץ על פליי, ועדיין אני לא רואה שהאמפטי, שהאובייקט כאן, מסתובב. אז מה שצריך לעשות כדי שהוא יסתובב, אני הולכת כאן, אין לי מפה, מימין, לוחצת, ועכשיו אני נלחץ על פליי, נלחץ את זה, נלחץ על פליי, והאמפטי נמצא על המעגל, והוא ממש מסתובב בתוך המעגל. עכשיו אני רוצה להוסיף איזשהו מודל, כדי שבעצם המודל ילך במסלול שאני בחרתי, מעגל. זה יכול להיות גם כל מסלול אחר, זה יכול להיות גם מסלול ישר, מסלול מפותל, כן? אנחנו כרגע, אני כרגע מראה לכם על המעגל. אוקיי, אז עכשיו מה שאני רוצה לעשות, אני עכשיו אני אעלה מודל. עכשיו, איך מעלים אנימציה? אפשר להכין אנימציה לבד, ואפשר גם להוריד אנימציות מוכנות דרך מיקסאמו. יש אתר שנקרא מיקסאמו, זה אתר חינמי, נרשמים, ופשוט אפשר להוריד כל מיני דמויות ואנימציות מוכנות. ואני אשלח לכם קישור להדרכה איך להוריד אנימציות מוכנות וגם מודלים. עכשיו, אני כבר נמצאת באתר, אני אראה לכם רק מה שחשוב כשמורידים דמות עם אנימציה של הליכה. מה שמאוד חשוב זה להוריד אנימציה שההליכה היא במקום. זאת אומרת, לא הליכה שפוסעת קדימה בתנועה, אלא הליכה במקום שחוזרת על עצמה בלופ, כן? כי אם לא, זה לא כל כך ילך בפולופט. שימו לב, כאן מצד ימין, זה אתר מקסמו, אפשר להוריד כאן אנימציות, יש כאן כל מיני דמויות, ואחרי שאני בוחרת, אני רוצה לבחור במקום, יש כאן מראה, תסתכלו, אני עכשיו עושה מראה, רגע, אני אבטל את הבמקום, ותסתכלו שהאנימציה בעצם הדמות הולכת קדימה, זה, אני לא רוצה שזה יהיה, צריך שהאנימציה תהיה במקום, אז אני אבחר במקום, ושימו לב עכשיו שהאנימציה היא במקום, וזאת האנימציה שאנחנו צריכים לאנימציה כדי להנפיש אותה, שהיא תלך באמת בפולופט. אז פה אני מורידה בהורד, אני אראה לכם כבר, וכאן אני לוחצת על הורד, אני אבחר 24 פר סקנד לשנייה, ופה אני בוחרת עם האור, עם הסקין, פורמט FBX, כאן זה עם מדים, בלי מדים, אז אני אעשה כן עם מדים, ואורד. אורד, המדים הכוונה בגדים, ואני עכשיו מורידה, וזה יורד לי למחשב, אני חוזרת לבלנדר, ועכשיו אני אמשיך את ה... אני עכשיו יוריד, פייל, אימפורט, FBX,
ואני הולכת לאן ששמרתי את את המודל של האנימציה. אני שמרתי פה בצד דסקטופ, ואימפורט, ומורידה אותה. אוקיי, הנה האנימציה עלתה, ועכשיו אני יכולה להמשיך. אוקיי, אז בואו נגדיל אותה קצת ב-S. נגדיל גם קצת את אוקיי, אז עכשיו הדמות שלנו, אני רוצה עכשיו שהיא בעצם לחבר אותה אל ה-Empty. אז מה שאני עושה, אני בוחרת רק את אני בוחרת את ה-Bones, את העצמות, את כן, ואני עכשיו עושה Shift ובוחרת את ה-Empty. אבל לפני זה, אני קודם כל רוצה, אני אביא את הדמות, אני בוחרת אותה, אני יכולה גם לבחור מצד ימין פה, למעלה, אני ארמצ'ור, אני בוחרת, ואז זה בוחר לי גם את הדמות וגם את הבונז, גם את העצמות, את השלד, ואני עכשיו יזיז אותה כאן עם הסמן, מזיזה אותה לכיוון, כן? בוא נראה איך הארמצ'ור הולך, נעשה פליי, לכיוון הזה, אוקיי. מזיז אותה שוב, מזיזה אותה. ואני סובב את הדמות בכיוון של שאני רוצה שהוא יהיה. עכשיו, אני אכוון עם ה-Rotate, סובבת, ועכשיו אני רוצה לחבר את הדמות אל ה-Empty. אז אני בוחרת את העצם. כן, בלבד, ובוחרת Shift ו-Empty. בחרתי את ה-Empty, כאן, ועכשיו אני אעשה Ctrl-P, ו-Object Keep Transform. ועכשיו, הדמות מחוברת ל-Empty, ואני אלחץ Play, ושימו לב, טיפה נזיז בשיפט ועל הגלגל האמצעי באחבר כדי שזה יתמרכז על המסך, פליי, רגע נסדר את הפליי בכיוון הרצוי, יפה. אז עכשיו שימו לב שהדמות מחוברת לאמפטי והיא נמצאת על המסלול, אבל היא לא הולכת והיא גם לא הולכת לכיוון המסלול, בצורה פרונטלית. אז מה אנחנו עושים? עכשיו מה שאני רוצה, אני רוצה בעצם, שימו לב שאם אני לוחצת על פליי, זה מתחיל ללכת, אבל זהו, זה נגמר, והדמות לא הולכת יותר. אני רוצה שהיא כל הזמן תלך. איך עושים את זה? אתם מעלים כאן את הטיימליין עם החץ. מצד שמאל כאן בחץ אני לוחצת, אני עולה למעלה ונכנסת לגרף אדיטור. זה הגרף אדיטור, זה צריך להיות כשהדמות מסומנת, גם הדמות וגם הבונז, גם העצמות, אפשר ללחוץ ביחד, ואפשר גם ללחוץ כאן מימין על הארמצ'ור, ואז זה מסמן את הכל, גם את הדמות וגם את העצמות ביחד. אז הארמצ'ור נמצא אצלי, הנה פה, כנס, הנה הוא פה. אוקיי, אז אני רואה כבר שזה מסומן לי כאן בצבע כתום, זה חשוב שזה יהיה מסומן, תשימו לב, ואז אני, עם הסמן אני אהיה הלאה, כאן על הכיפרמים, ואני אלחץ, במקלדת Shift E, ואז יופיע לי חלונית ואני אבחר את Make Cycle F Modifier, לוחצת, ומה שזה עושה זה בעצם גורם להליכה להיות בלופ והיא לא מסתיימת, היא כל הזמן ממשיכה. אז בואו נראה מה יצא, אני אביא רגע את אני אעשה Play בספייסבר במקלדת, ושימו לב שהדמות הולכת, אמנם היא עדיין לא הולכת בצורה לכיוון המסלול, אבל הרגליים שלה הולכות, וזה מה שאנחנו רוצים, שהדמות תהיה בלופ. אוקיי, בוא נעצור. עכשיו, איך אני יוצרת שהדמות תלך בצורה פרונטלית לכיוון המסלול?
לכיוון איפה שאתם רוצים לכוון אותה, זה יכול להיות גם במסלול אחר, כן? נלחץ על המעגל, ניכנס כאן ניכנס לפט אנימיישן. וכאן שימו לב שיש לנו 100 פרמס, וכאן יש לנו 250, והאנימציה של הדמות, של ההליכה, היא ממש 100, בואו ניכנס לדופ שיט כדי לראות, אני לוחצת כאן על החץ, נכנסת לדופ שיט, ואני לוחצת כאן על החץ הקרקן הלבן עם הריבוע הכחול, והנה רואים את האנימציה. האנימציה היא 29 פרמים, כן? וזה לא תואם לפרמים שרשום פה. אז בגלל זה זה נראה כזה גם מהר מדי ולא איטי ולא רואים הליכה. אז מה שנעשה כאן במעגל, ניכנס כאן באייקון הירוק מימין, pet animation, שימו לב שיש כאן פרמס 100 פרמים וזה לא תואם לאנימציה שראינו מקודם שזה רק 29 key frame. וכאן יש שזה מסתיים ב-250 גם, אז מה שנעשה אנחנו נעלה את זה ל-200 ואנחנו כאן גם באנד מצד ימין נלחץ 200 שזה יהיה תואם, ועכשיו בואו נלחץ על פליי, שימו לב שרואים הליכה. עכשיו ככל שמעלים למעלה את הפרמס אז זה יותר איטי, אז עכשיו רואים שההליכה יותר איטית, יותר נראית יותר ריאליסטית קצת. אז מה שנעשה, אני עכשיו רוצה לסדר את ההליכה, את הדמות שתלך בכיוון המסלול, כן, עם הראש בצורה פרונטלית ולא בצורה כזאת. אז נלך לאחור. איך נעשה את זה? נלחץ כאן על הכפתור של ההקלטה, עיגול לבן וריבוע כחול, ועכשיו שהוא דולק, אנחנו כל מה שנעשה על המסך זה ייצור כפרמים באופן אוטומטי. אז שימו לב, אז מה שאנחנו נעשה, אני עכשיו הולכת פליי, ואני רואה שהדמות מסתובבת, רגע נזיז לאחור, נעשה קונטרול Z, נעשה את זה לאט. אוקיי, כאן היא מסתובבת, אז פה אני, מה שאני עושה, אני מסמנת אותה, ואני עכשיו מסובבת אותה ברוטייט לכיוון המסלול. פשוט יוצרת את הקיפרמים, ושימו לב שנוצר לי, אמרתי, ייווצרו לי כאן קיפרמים. ממשיכה, פליי, מסובבת. קונטרול Z, אם משהו לא הצליח, לא יצא לנו. טוב, אז פליי, מסובבת. פשוט. עכשיו שימו לב, אם אני מסובבת פה את המסך עכשיו, את הגיזמו, זה יוצר גם כפרמים, וזה, אנחנו לא רוצים שזה יהיה, אז אני סוגרת את ההקלטה, ואני מסובבת עכשיו את הגיזמו פה למעלה מימין, כדי לסובב את הדמות, כן? כדי שאני אוכל לכוון אותה. אז שימו לב, אם ההקלטה תהיה דולקת, זה פשוט יצא לכם כל מיני אנימציות אחרות, וזה אנחנו כרגע לא רוצים, אז אני עכשיו שוב מדליקה, וממשיכה מסובבת. שימו לב שיש לי כאן כיפרה שנוצר לי. פליי, ואני מסובבת. נסגור את ההקלטה, אני אסובב כאן, אני טיפה ארחיק. אני אפתח את ההקלטה, פליי, מסובבת לכיוון נעשה קונטרול Z. פליי. עכשיו אני סוגר את ההקלטה כל פעם, כן? אני לא רוצה שייווצר לי כאן. אני רואה שזה קצת עקום, אז אני אעשה קונטרול Z. יצא לי עקום. כשסגרתי את ההקלטה, אני יכולה לסדר את המסך. אני יכולה לסדר את המסך למרכז, עם שיפט ועל הגלגלת בעכבר. כדי למרכז את האובייקטים, ואני ממשיכה, לוחצת על ההקלטה, מסובבת,
פליי, סובבת, סגור את ההקלטה, סובבת, מדליקה את ההקלטה, אני חוזרת כדי שתשימו לב, זה מאוד חשוב, פליי, סוגר את ההקלטה, מסובב את הגיזמו מלמעלה, הקלטה, פליי, סובבת ומכוונת לפי הכיוון הרצוי. נראה לי שזה די טוב. בואו נסגור את ההקלטה. בואו נראה מה יצא לנו. אז נלחץ על פליי. שימו לב שיש כאן קיפרמים על הטיימליין שעכשיו נוצרו על ידי הפעולות. פה זה, אני רואה שזה לא טוב, הנה פה זה לא טוב, אז אני מסדרת את זה. הקלטה. הקלטה. פליי, אופה, פה יש איזשהו משהו, נעשה קונטרול Z, קונטרול Z, כל מה שלא הצליח, פשוט קונטרול Z לחזור לאחור, לתקן. כאן יש איזה משהו, קונטרול Z, הנה, מתחילה ללכת על המסלול. אז קצת ככה סבלנות והרבה אימונים, והמודלית הולכת, הנה פה יש איזושהי פנייה שאפשר לתקן את זה, אז בואו נגיד שהיא תגיע לכאן, אנחנו נעצור. אני אעצור את זה, רגע. כעיקרון זה לא כל כך נורא, כן? אז הנה זה איפשהו פה. אגב, אפשר גם ללכת אחור, כן? אנחנו נלך בצורה כזאת. הנה זה בדיוק פה, טיפה נסובב. ופליי, אופה, זה קצת פונה, אבל כעיקרון, היא הולכת על המסלול, ועכשיו אנחנו נסגור את ה... נוריד את ה... שלא יראו את הבונס, את השלד, אז אני סוגרת את העינית כאן למעלה בארמצ'ור, ואז לא רואים את השלד, נלחץ, ואפשר עכשיו פשוט... לעשות אנימציה בנוסף לאנימציה של ההליכה, כן? על כל ה... ממש. אז מה שאפשר לעשות, אפשר כמובן להוסיף עד, מש, משטח, פלן, אס נגדיל. וכבר יש לנו, אפשר להוסיף תאורה. עכשיו שימו לב שעכשיו אני לא סגרתי את ההקלטה, ותראו מה יצא לי. יצא לי אנימציה מדהימה. איזה יופי. יצא לי אנימציה עם המשטח. כעיקרון אפשר להמשיך עכשיו לעשות אנימציה מעבר לאנימציה של ההליכה, אבל שימו לב שאני כבר יצרתי אנימציה, אז ככה זה יהיה לכם, ייתן לכם טעם של עוד. אז כמובן מוסיפה תאורה, מוסיפה HDRI, רקע, אור יום, כן? אנחנו נתמקד כרגע באנימציה של ההליכה, אז התוצאה הסופית אפשר כמובן לפתח ברנדר, ואנחנו נוסיף תאורה, כאן אני לוחצת על התאורה, אני מראה לכם, ואני אלחץ על אריה, אני אוסיף 2000, קליד 2000, אנטר, יש לי תאורה, טיפה נזיז בג'י, ואפשר עכשיו לסגור את ההקלטה, יש לי כאן האנימציה, אוקיי, מה שיוצא לנו, התוצאה הסופית עם כל ההוספות מסביב, עם התאורה,
עם הרקע. זו התוצאה הסופית. אני מקווה שנהנתם ושזה עזר לכם. ואם זה עזר לכם, אם זה מדבר אליכם, אתם מוזמנים להירשם לערוץ, כדי שתוכלו לראות עוד תכנים וסרטונים. להתראות.